ולוג חול חלק 2. אז איך פגשתי את המשפחה של קווין רובין? אז את האמת שממש הופתעתי, אבל גם הם טסו ליוון. קווין לא היה שם, אבל כי אחותו הייתה שם, וכמובן שביקשתי תמונה. על הדרך שכרנו רכב וישר נסענו למלון. תראו איזה מלון ענקי. יש בו מלא מלא גינות, גם יש בו 3 בריכות. וסתכלו איזה לובי יפה יש לו. בצ'קין נתנו לנו כמה משחקים שלנו להעביר את הזמן. ואחרי זה הלכנו לים, כי יש למלון חוף פרטי. וכמובן שנכנסתי למים. סליחה שקצת מבולגן, אבל זה החדר שלי ושל האחים שלי. תעקבו לעוד ודש מחול.